אני חושב שפה צריך באומץ לומר שכנראה שאי אפשר להחזיר את החטופים בחיים בתקופה הקרובה שלא דרך עסקה. מה אתה אומר? תחלץ אותנו מתוך האירוע. קודם כל להתייחס למה שאמר דובר צהל, כי בין השורות יש פה דרמה גדולה. צהל, תוך כדי לחימה, לומד להילחם במנהרות, וכבר להיות למטה זה עניין שבשגרה. עכשיו, שהוא אומר, יש שם דלתות תדף, ויש שם המטענים, באותה נשימה אפשר להבין שצהל לומד איך להתגבר גם על הדלתות וגם על המטענים, וגם להילחם ולחסל מחבלים בתוך מנהרות, ובסופו של דבר, נכון, יש שם המון מנהרות, אבל זה שמסוגלים להגיע למנהרה שהיו בה חטופים, באותה מידה הם יכלו להיות שם. זאת אומרת, הפעולה התקפית הזאת, בסופו של דבר, יכולה להביא צהל בשטח, להגיע גם להנהגת החמאס שנמצאים מאחורי אותם דלתות תדף ומטענים וכל הדברים האלה, וגם לחטופים. תראה, אני אגיד לך מה, הקטע הוא שנגיד עשו איזה רבע מהשטח, בסוף ימשיכו, ימשיכו, ייקח זמן, כל הזמן אומרים לנו, ייקח זמן. ימצאו את חאן יונס, ימצאו את חאן יונס. אז או שיגיעו בחאן יונס, או שהם כבר עברו לרפיח, ואז נעבור לרפיח. נכון, אבל צריך להגיד שאת חאן יונס כיתרו, זה עובדים שם בצורה מאוד מאוד שיטתית. אגב, כיתרו אותה לדעתי גם תת-קרקעית. נכון. ועובדים שם בצורה מאוד שיטתית, ואני אומר לעם ישראל, חבר'ה, זה מלחמה מסוג אחר לגמרי, לא חווינו דבר כזה מעולם, אף צבא בעולם לא נלחם בתנאים כאלה, צריך לתת לצבא עקב בצד אגודה לעבוד. טוב, ההישגים מרשימים, זה לא משפיע על תנועת הדיכוניסטים, זה לא משפיע על תנועת בחירות עכשיו, וצריך להגיד את זה. אלה שרוצים בחירות עכשיו, מה מגולם בדבר הזה? שהחטופים יהיו מתחת לאדמה עוד חודשים ארוכים. זה המשמעות של הדבר הזה. ברור, כי הסינואר יחכה לבחיר לממשלה החדשה. מה זה סינואר יחכה? ברגע שאתה יוצא לבחירות, בזק. זה שלושה חודשים, בסדר? בזק. זה הכי מהר שאפשר. לא יהיה פחות מארבעה. זה אומר שנגמרת המלחמה, זה אומר שסינואר יוצא החוצה, זאת אומרת שאתה מסיר את הלחץ מהצוואר שלו, אין לו לאן למהר, אין לו שום סיבה לעשות איתך עסקה. כשאתה שומע את דובר צהל, כמו שאמר אביבי, הוא צודק ב-100%. בסוף זה כמו מבוך. יהיה רגע מסוים שהוא יכול להיות יותר מהיר ממה שחושבים, שיפלו בדיוק על התווך, בדיוק על התווך, שנמצאים שם חטופים, שנמצאים שם בכירים. זה יקרה, צריך סבלנות. אמרו לנו מראש שזה ייקח שנה. זה נכון, יש שם חטופים מבוגרים, עשו מאמץ להעביר להם תרופות, הלוואי והתרופות יגיעו. אין אלטרנטיבה אחרת. אלה שאומרים שצריך עכשיו לעשות עסקה, הם לא אומרים שצריך לעשות עסקה, כי אין עסקה. הם אומרים שצריך להיכנע לסינואר, ולקוות שהוא אהבל כזה, שהוא ישחרר את החטופים שאנחנו נכנעים. אתה יודע מה העסקה שחמאס... יש עסקה, יש עסקה. למה אתה אומר שאין עסקה? יש עסקה. אני רוצה להציג בפניכם דברים שפחות קיבלו תעודה, שאמר גדעון סער אתמול באיזה, לא יודע, פורום כלשהו, מה התנאים של חמאס, כן, שהעסקה של חמאס עכשיו לשחרור החטופים. תגידו לי אתם, כל אחד בביתו, יקשיב עכשיו לתנאים של חמאס, ותגידו לי אם עכשיו יש עסקה או אין עסקה, בבקשה. נשים את זה יותר פשוט, כי אני לא יודע אם כולם יודעים את זה. לסגת מכל הרצועה, כולל מאזור הביטחון, במזרח ובצפון הרצועה, להפסיק את המלחמה, לתת ערבויות בינלאומיות שלא נחזור למלחמה, ולשחרר מבתי הכלא שלנו את כל המחבלים, כולל אלה שנתפסו בשבעה באוקטובר, שהם רצחו ואנסו פה ועשו את כל מה שאנחנו יודעים שהם עשו. זה לא. בוודאי שלא. כי מה המשמעות? שאני שם גם את כל אזרחי מדינת ישראל, וגם את התושבים באותם יישובים, הם צריכים אחרי זה לחזור לשם. איך הם יחזרו בדיוק? מה זה? איך הם יחזרו? זה היה במשען. יש אפשרות לחטפות, רק תן לי לסיים. זה אומר שאין עסקה. אין עסקה. הבנו. יש אפשרות של כניעה. לא חשבנו אחרת. אתה מתפלל שהוא כזה אבל, שהוא גם יחזיר לך את כל החטופים. הוא ישיר אצלו, כי הוא לא רוצה שתחסל אותו מהאוויר. אתה רוצה לראות שלט שהרימו בהפגנה היום למען החטופים? עזוב שנייה, לפני השלט, אם אני חזור רגע, שנייה, זימרי, שנייה. יש מנהיג לאומה, שנייה. תראה לי בבקשה את השלט בהפגנה של החטופים. שיבינו על מה אנחנו מדברים. בבקשה. וואו. טירוף, הראת לך, וואו, שינית את כל הדיון, מטורף. יש שם גם אנשים נגד נתניהו, הפכת את עולמי, נון. תקשיב,
מה שמדהים זה לא אפילו הדברים שגדעון סער אומר, זה שהמראיינת, שאני לא יודע מי, היא שואלת אותה, זה לא? זאת אומרת, היא אומרת לו, רגע, זה מה שפירטת עכשיו. זאת אומרת, הוא יכול להגיד גם, לתת להם את ירושלים, את כפר סבא, את חוף מציצים. דימונה. ולהוציא לאורג את כל תושבי עמק חפר, והיא מבחינתה את השאלה, וזה לא. זאת אומרת, כאילו, עזוב אותך, נו, בחיית, זה בדיחה. בדיוק בגלל הפרטים האלה שגדעון סער מציין פה, גם גדי אייזנקוט, שהוא כאילו זה שלוחץ לעסקה, הוא לא יגיד שהוא בעד. הוא יגיד, צריך לחשוב מחוץ לקופסה. כי כולם יודעים שכשפותחים את הקופסה ומוציאים את הפרטים של העסקה, זה מה שיש שם. עכשיו, זה העניין. מי שרוצה להיות בעד ולהגיד עכשיו בכל מחיר, שיגיד את זה מפורט, שייתן לי את העדות, יגיד, אני בעד לסגת מרצועת עזה, להתחייב שאני לא חוזר לרצועת עזה, להתחייב לפני ראשי חמאס שאני לא מחסל אותם, להוציא את הצבא, להוציא את הצבא מכל אזור חיץ והכל, ולשחרר את כל האנסים והשוחטים והאלה. שיגיד את זה. אני רוצה לראות פוליטיקאי אחד. הנה, יש כאלה שאומרים, צריך לעשות הכל, צריך לעשות... יאיר לפיד, תבוא, תגיד, אני לתנאים האלה מוכן. המספר שאתה אומר... אייזנקוט אמר שצריך להגיד את האמת. לא, אבל אייזנקוט, גם כשהוא אומר את האמת, איך הוא אומר אותה? קופסה, נכון? הוא לא יגיד לך את זה בחיים. בחיים, אין פוליטיקאי אחד שיש לו שכל בקודקוד. טוב, אז אולי יש כמה, אבל שיגידו לך את הפרטים האלה, וזה העניין. בנוסף, גם יגידו לתת הכל, לשחרר את הכל, ואחרי זה לבקר למה שחררתם את הכל. זה יהיה השלב הבא. אני רק מזכיר שאם חלילה תהיה פה בחירות, אז יגידו שאי אפשר להילחם, כי זו ממשלת מעבר, נכון? הרי ממשלת מעבר פה אסור לעשות דברים. תראה, לחץ צבאי זה הדבר היחיד שיכול להרתיע את החמאס. לא לחץ דיפלומטי, לא לחץ בינלאומי, לא שום דבר מהסוג הזה. אני לא חושב שאני מחדש פה משהו. כל פעם שהחמאס, או קטר יותר נכון, מוציאה עסקה, שזה למעשה החמאס מציע עסקה, זה מראה שהם במצוקה. עכשיו, מכאן אתה יכול או להמשיך ללחוץ כדי לנסות לזרז את העסקה, או להגיד, חבר'ה, בכל מחיר, ואז לגרום לצד השני, להגיד, בכל מחיר, סינואר אומר לחבר'ה שלו, תקשיבו, יש הפגנות שהם בזה, בקיסריה, תמתינו עוד יום יומיים, תקבלו עסקה הרבה הרבה יותר טובה. זה מה שקורה עכשיו. משהו לגבי צה"ל שנכנס לתת קרקעי. צה"ל היה שבוי בקונספציה, מעבר לקונספציה של השלום הכלכלי, בזה שתם עידן המלחמות, אתה זוכר? אין מלחמות יותר. לא צריך כוח רגלי, צריך רק מהאוויר או טכנולוגי. צה"ל עכשיו לומד תוך כדי תנועה, לומד. אני אומר, הדבר הזה ייקח המון המון זמן. גם אנחנו פה, שאנחנו מבקרים, אולי מימין והכל, צריך להיות סבלנים, צה"ל עושה עבודה, אנחנו לא רוצים גם עבדות להיכנס חרבו דרבו, אז אני אומר, בוא ניתן גיבוי לצבא, ובעזרת השם, נביא את הניצחון.